תודה רבה שחזרת אלינו, ויקי. סליחה על פרץ הרגשות שלי. לא, לא, זה בסדר, אני מבינה. כולנו אמוציונליים כרגע. ספורטאים שלי, ספורטאיות שלי. אלמה? שלי? נדבר על זה. אני רוצה להגיד תודה רבה לכולכם. ותודה מיוחדת לאדר, שהשכל שלה בכל זאת עוזר למישהו, חוץ מלאטלפי פירות. וברור לך שכל העניין הזה שאת עוזבת מבוטל. מה? לא, אבל אני כבר הבטחתי לפרופסור בלוך שאני חוזרת לפקולטה. תפסיקי לשחק אותה, בוץ. את פחדת שזה ייגמר בדיוק כמו שאנחנו. כמו שאני רוצה שתהיי פה, ככה גם את רוצה. זה כל כך שקוף. מה חשבת? שאת המוח היחידה במשפחה?